שלום, טוב, היי לכולם, הם אצלי, בואו איתי לבלוג על האש. ככה התלבשתי, ככה הם התלבשות. רגע, ככה הם התלבשות. טוב, נתחיל עם דניאל. זאת אני, שמתי קמפוס וחליפה. שבת. זאת אני, שמתי חליפה. נעל סמבה, גבוה וצמה. וזהו. ועכשיו אנחנו הולכים לאכול על האש, וככה אני התלבשתי שנייה. ככה אני התלבשתי. תגיבו לי מה אתן חושבות. אז כן. יאללה בואו. עכשיו אנחנו נראה את הפלגן שלי בחדר, זה לא אמיתי אם יש לי אצלי. ובואו נראה מה יש לי לאכול. בואו ניתן לכם את השולחן. אז בואו תראו. זהו בבא. עוד קצת, אחד ודי, טוב? יאללה. אתה שתאכל אוכל, יש לבבות, ויש קציצות. וואו. אני הכנתי את השולחן. כן. טוב, אז עכשיו לקחתי צ'יפס. איפה הקטשופ שם? בוא נצלם את זה. אוי אוי. אין, רק לי פה, תקשיבו, רק לי. אחרי 80 שנה עכשיו נקראים את הקטשופ. זה מעניין, אבל בסדר, נורא דווקא. סבבה. ואתה תחת הקטנה. זה יפה, רק ישתה. עשיתי חבילה, קטשופ שמתם, ככה. אבא, אתה רוצה לחשוב את הבצל? למה אני רוצה להתאמן? למה אני רוצה אותה להתאמן? איפה אני אוכל? שום. ללייב. תפתחי לי. טוב, בגלל שאין לי עוד המון זמן, אז יהיה גם חלק 2, בגלל שאין לי עוד המון זמן. אז יהיה גם חלק 2. בלילות. של דמעות. טוב, תקשיבו, אין לנו זמן. בואו לחלק 2.